שלום לכם, אנחנו דרך ארץ, פרק מספר 7, אבישי תקן אותי אם אני טועה, כי אני לרוב טועה. אומרים ש7 זה מספר מזל. לא אצלנו, לא אנחנו. נכון. תשמע, המזל הוא שקרה זה שהמורח שלנו היום החליט שהוא מאחר בשעה וחצי. זה המזל היחיד. אבל יש לנו מזל שהוא פה. נכון, זה נכון. מה אתה אומר, נציג אותו? כן, נציג אותו בוודאי. ספר לי מי אנחנו פה. קודם כל בוא נדבר על זה שאנחנו פודקאסט ההרצה של ארץ נהדרת, פרק 7. דיברנו פה על כל מיני נושאים רחבים יותר, ועכשיו זו הזדמנות אדירה לדבר עם אחד האנשים המשמעותיים בתולדות ארץ נהדרת. אם לא המשמעותי שבהם, אבל זה... אחד המשמעותיים גם היום. שלום דוד ליפשיץ. אהלן. מה שלומך? בסדר גמור, סליחה על האיחור. כן. מראש. לא קרה כלום. קרה קצת, כי אתם תצטרכו לשלם עוד אקסטרה שעה. אני אזמין אתכם למשהו מתישהו. קודם כל, בוא נתחיל מזה שאנחנו... אני קמתי היום ב7 בבוקר, ואני לא קם בשעות חד ספרתיות של היום בדרך כלל. כן. התרגשתי ברמות בלתי נתפסות. האמת שגם אני. עכשיו, יש לי כלב, אז הוא נהנה מזה שקמתי בבוקר מוקדם. מעבר לזה, לא... זה היה... תקשיב, מהרגע שהתחלנו לעשות את הפודקאסט הזה, הוויז'ן הראשוני היה מישהו מהקודקודים יושב פה. וואלה. אז אתה הסכמת, ומולי הסכים. אוקיי. אז יש לנו את שניכם, וזה מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. הכיוון הוא להביא את כולם. אוקיי. כמו בפוקימון, אנחנו נתפוס את כולם. לא, בסדר גמור. אחרי מולי אתם יכולים לסגור את הפודקאסט, אבל... למה? הוא רוצה להיות הפרק האחרון, אבל לא נעים להגיד שאין פרק אחרון בפודקאסט. זהו, הוא כתב כשהוא דיבר איתי ועם מתן במקביל, הוא כתב לנו, והוא כתב כזה הודעה של שמעתי, ממש התרגשתי, אני רוצה להגיע לפרק האחרון בעונה. עכשיו אמרתי לו, רציתי להגיד, לא אמרתי, אבל כאילו, לא חשבנו כל כך רחוק על עונה, זה לא, כאילו אנחנו עובדים מפרק לפרק. אנחנו גם לא חשבנו רחוק, ואנחנו כבר בעונה 21. תכף נפתח על זה, יש לנו הרבה מה... כן, הרבה מה לשאול גם על עכשיו. אבל אני רוצה לשאול לך שאלה ראשונה ששואל אותך, ספר לי על הרגע הראשון שאתה שומע על ארץ נהדרת. עכשיו, הייתם כאילו אנשים שיצרו את ארץ נהדרת, אז תספר לי על פגישת העבודה הראשונה. וואו, אני שמח על השאלה, כי המטרה שלי גם הייתה בלבוא לפה היום, זה לשמוע דברים שאני לא זוכר. וואו, יש לנו מלא כאלה. יש לנו, וואו, אנחנו טובים בזה מאוד. שאני מלכתחילה, אני מרגיש שאני קצת כמו אוטו שבא למוסך כזה עכשיו, וצריך לסדר אותו. טיפול לסרט. אני מקווה שאני אצא מפה מסודר יותר, ואני אזכור יותר דברים, וכבר התחלת יפה בפגישה הראשונה, אז אני לא זוכר את הפגישה פיזית הראשונה, טוב, הסיפור ידוע על ארץ נהדרת, גם תמיד שנושא הרצאות אני מספר את זה בעצם, שזה קרה... אתה לא יודע שיש לך להרצאה על הנושא, אני אתחיל בו. כן, שזה קרה, אני בכיף, שזה קרה, כרגע זה בעיקר למפונים וכאלה, אז אתה יכול לתפוס אחת, שזה קרה בעצם די במקרה, כי ארז טל עזב את קשת. כן, הסיפור הזה אנחנו מכירים. כן. אפילו סיפרנו אותו בעריך אותו פרק הראשון. נכון, אז קרה את הדבר הזה. סיפרת, אתה ישבת וסיפרת אותו. תשמעו, מולי הביא אותי באמת, היה לי מזל, כי אני עשיתי לפני ארץ נהדרת, את לגד באוכל. אנחנו רצינו לדבר על זה. נדבר מאוד על זה. וואו, אז עשיתי את לגד באוכל, וזה היה... מה זה, נשאר את זה לעצמי מכחת לפעמים, שיר פתיחה. לגד באוכל, אולי תקבל כמה נקני. בדיוק. אז עשיתי, אני כתבתי, גם בלגד באוכל הביא אותי בתור חלק מכמה כותבים, היינו, אני, דדו מילמן, קומיקאי לשעבר. השם מקום דמו, למה פתאום הוא איתנו כמובן, אריק זילברמן ועוד זה, ואני כזה, בעצם קרה דבר דומה בשני המקרים, כי בלגד באוכל אני די השתלטתי על האירוע, כי לא, בשביל כולם זה היה טיפה חלטורה קצת, אני חושב, אולי קצת, זה היה בי פרוץ כזה קטן. גם תוכנית קצרה יחסית. זה לא תוכנית, זה היה 5 דקות. אז אני נורא השתלטתי על הדבר, ואז הפכתי להיות כאילו הכותב הראשי של זה, זה שורה לרזומה. כן. כאילו, זה גם שורה טובה לרזומה. ואז לא הרבה אחרי זה, מולי אמר, בוא אנחנו עושים, גם תהיה תוכנית, עוד לא קראו לארץ נהדרת, גם שם פשוט קרה משהו, ציינתי את לגד באוכל, מעבר להיכרות שלי, והעבודה שהייתה אז עם מולי, עם פרידמן וקיציס עבדתי, כי הייתי בחלומות בהקיציס, שתי עונות, אבל שם זה היה עם מולי, ואז בעצם לא קראו לזה ארץ נהדרת, עוד לא ידעו איך יקראו לזה, הוא אמר, תקשיבו, נעשה תוכנית, המילה SNL, עפה באוויר. עפה הרבה באוויר, הוא הביא עוד כותבים, להתחלה היו אתגר קרת, אסף ציפור,
שמות מרשימים מאוד. כן, לגמרי. אני חושב שגם רשף לוי היה קצת אולי בהתחלה, כל מיני זה, זה נכון ששליין כתב לכם בעונה הראשונה? בטח, הוא היה אני גם הצלתי את חייו, הוא כמעט כן, הוא כמעט, היינו יושבים בקומה 3 כזה, והיינו יושבים הרבה על עדן החלון משום מה. משום מה, לא בגלל סמים שאף שם באוויר. זה משהו שאנשים צעירים עושים, אתה יושב על עדן החלון, לא, כי את החבר'ה שהיו מעשנים, אני אז הייתי מעשן, הייתי יושב על עדן החלון, ושליין לא ישן, ושליין ישב פעם, ואז הוא פשוט נשען אחורנית, ואני תפסתי אותו. אני הצלתי את שליין. אתה צד התרבות הישראלית, חלק גדול מהתרבות הישראלית. מרב מיכאלי תודה לי עד סוף. ועד היום אתם התחרתם. כן, אז בעצם, אז אני לא ממש יכול להגיד לכם שאני זוכר את הפגישה הראשונה, אני זוכר שלא הרבה אחרי שהתחלתי לשבת שמה, לפני שעוד אפילו כתבתי את המערכון הראשון, אז אמרתי למולי, תשמע, בוא נביא את אסף שלמון, הוא הכיר אותו גם, אבל לא עבד איתו, אמרתי לו, בוא נביא את אסף שלמון, שאני עבדתי איתו באלי ומריאנו, מנתניה, ואז הבאתי את אסף, ואז מהר, באמת השתלטנו מהר מאוד על העניין. אני חושב שאת השם ארץ נהדרת, אגב, עד כמה שאני זוכר, הציע אדגר קרת. וואלה. כן, זה זיכרון שיש לי. זה מבוסס על הנאום של נתניהו, יש לנו ארץ נהדרת. כן, היה גם את זה באוויר. אני חושב שגם, אגב, הביטוי קצת... כשהוא בא להתארח אצלכם, הוא אפילו זרק, אתם חייבים לי תמלוגים על השם. נכון, זרק, זה היה מתוסרט. אבל כן, ואז בעצם, כן, וכתבנו מערכונים, ואז את הפיילוט הכושל שרבות דובר עליו. יש לי חלום, שאתם תעשו פרק לפיילוט הכושל הזה, כדי לראות כאילו, כי אקי אבני בתור מנחה של ארץ נהדרת, היה יכול לשב מעניין. לא יודע אם אתה יודע, אבל הייתה תוכנית שנקראת הסיפור מאחורי, בערוץ, בעוד בידור ישראלי, והראו שם קטעים מהפיילוט. נכון. אני חושב שהם אגב היינו היום עושים את זה עוד פעם, עם אותם מערכונים, זה לא היה מצליח עדיין, כי המערכונים לא היו מספיק טובים. אתה זוכר את המערכונים של הפרק הזה? בטח, היה, תראה, אז זה פרודיה על קחי אותי שרון היה. תראה, אני ואסף שלמון כתבנו על זה תלובה, שכמו שנכתב, ככה שודר, ככה צולם, ככה שודר, באמת היה 0 תיקונים, וגם כתבנו את המערכון של להקת 9, שגם מצא, נהדר, מערכון. כן, הוא גם מצא את עצמו בתוכנית, עם הבגלמה, ועם הנגן התופים, הנגן העיוור. בדיוק. והיה את המערכון, באמת שזה היה מערכון הארדקור לגמרי, שהוא היה ביום טוב אחר כך, שזה היה אקי אבני פלצן, וכל הזמן אתה חושב שמדברים על פלצן כפלצן, זאת אומרת, כי הוא אוהב דברים גבוהים, לא. זה היה מפליץ. אני לא מכיר את המערכון הזה, זה חדש. וואו, זה מערכון ששודר שכל הזמן שתלנו בקטעים, עם אקי אבני עצמו, שתלנו בכל מיני סרטים שהיו אז, הוא היה אז השחקן המוביל בארץ, כל מיני סרטים איתו, שתלנו בפאוזות שקטות, שתלנו רעש של פלוצים. אתם נורא בוגרים. זה היה המערכון. אתם נורא בוגרים. כן, זה היה המערכון. אקי היה אמור להיות, אפרופו SNL, היה אמור להיות המנחה... הוא היה המנחה האורח של אותו פרק, אבל אגב, הוא היה בסדר לזכותו, אקי ממש היה אחלה בפרק, זאת אומרת, הוא לא היה הדבר... כן, הוא לא היה הדבר הבעייתי. אולי החוליה החלשה שלום. נכון, אבל כן, היה קיציס שעשה מבזק, והוא הביא את רשף לוי, אפרופו, הם עשו בין שיחה כזאת. שזה היה weekend update כזה, כמו... כן. אפרופו. אבל באמת תוך כדי... ידענו, ראינו, תוך כדי כבר היה אפשר לדעת שזה לא זה, זה לא היה מין מקרה של באים אחרי זה ומופתעים, כאילו ידענו שזה לא טוב תוך כדי, ואז גם בשנים ההן, גם היה מקובל, גם במקום שלנו בחיים, שאתה עושה פיילוטים שלא מצליחים ונגמרת העבודה, זאת אומרת, הגיג נגמר. לא חוזרים אליך. כן, היה כזה, לי ולאסף שלמון אגב היה כזה, עם אלי ומריאנו, עשינו מין כזה דבר, קראו לזה הראשונים בבידוד. יש פיילוט. וואו, זה היה עונה טוב בקורונה. שזה מדהים, כי בגלל הקשר בין אלי לדודו טופז. בדיוק, בגלל דודו טופז, לא היה קשר לקורונה, באמת הקדמנו את זמננו, אז בוא נגיד שבאותה מידה, אני לא, שוב, אני כל הזמן אומר, צחקתי בהתחלה שאמרתי, אתה יודע, המשכנו ל-21 שנה, באותה מידה העבודה יכלה להיגמר אז, זאת אומרת, לא היינו חתומים בשלב הזה על חוזה שאומר X תוכניות, כמו שיש בכל עונה, X תוכניות, X פרקים, לא היה דבר כזה, זה באותה מידה יכול גם לא לקרות. וואו, אנחנו מודים למי שהחליט שזה כן יקרה. נכון, וגם מה שמדהים זה שמדברים הרבה על זה, ואני זוכרת מולי מדבר על זה, שהיה שנה עבודה עד שבאמת עליתם לאוויר, אבל זה לא היה באמת מתוכנן, זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר. נכון, היה הרבה זמן, והיו קטעים באמת לפנתיאון, שתוך כדי עבודה,
למשל, אני זוכר את הקטע שעשינו קריאה של לובה, שהייתה קריאה כאילו נורא מצחיק, פרידמן נסע, כולם נורא צחקו בקריאה. איזה מהקטעים? מהפרק הראשון, עם מריאנו שבא, אלי שבא בתור ארס וזה? בדיוק, בסוף עם אלי בתור הארס, ולובה הראשון, וקוראים, יושבים בקריאה, וקוראים, וקריאה נורא מצחיקה, ואז בסוף הקריאה ניגש אחד הכותבים מהשמות שאמרתי קודם, השמות הגדולים, ניגש למולי, ואומר, אל תיתנו לקטע הזה מעולם לצאת מהחדר הזה, שהיה עכשיו, אל תשדרו אותו אף פעם, כי זה יהיה כתם עליכם לכל החיים, זה יגמור לכם את הקריירה, אל תעשו את זה. כותב מוכר ומוכח. וגם בשנה, אני זוכר גם איזה יום אחד, באמת, אני ואסף היינו כותבים, גם הבאנו מערכונים משנים, אלי ומריאנו, מערכונים הזויים היה לנו מערכון, שקראו לו מי רוצה להיות סלב, שהיה מי רוצה להיות מיליונר, שכל שאלה שאתה עונה נכון, אתה נהיה סלב יותר גדול. זאת אומרת, אתה מתחיל לדעתי כשאול צירלין, אתה מתקדם, אתה נהיה דנה אשכנזי, משהו הזוי. דנה אשכנזי, סלבים של אז. כן, של אז, ואני זוכר... אפילו לא יודע מי זו דנה אשכנזי. דנה אשכנזי, אשתו של אלי טביב, והדוגמנית, והשחקנית. ואז אני זוכר שהיינו בחדר, היה חורף, היינו אני, אסף שלמון, אדגר קרת ומולי, וגמרנו את המערכון לקרוא, ואדגר אומר, אני רוצה מהחומר שהם מעשנים. היו רגעים. וואו, טוב. אני רוצה קצת לקחת, הלכנו קצת להיסטוריה, אני רוצה לקחת קצת להיסטוריה יותר קרובה. איך אתם מחליטים לחזור אחרי 7/10? א', שוב, אני צריך לזכור שזה תופס אותנו בהכנות לעונה. מתי הייתם אמורים לעלות? כרגיל כזה, נובמבר. אחרי חגים, נכון? כן, אני מניח חשבת תמיד מתחילים בנובמבר וגומרים איפשהו ביום העצמאות. די עכשיו כזה אני מניח, עם מערכונים שכנראה כבר לעולם לא יראו אור יום, כמו למשל מערכון סדרתי על פרדס חנה, שעם מודי קגן, שהוא כתב אותו וכיכב בו על חברה מפרדס חנה, גם כרגע לא יקרה עם זה כלום. מערכון נהדר על רילוקיישן, אתם זוכרים, הדיבור לפני 7/10 היה הרבה על רילוקיישן, על ישראלים שעושים רילוקיישן לאיזה יוון, עם שיר פתיחה מקסים. שיר פתיחה? שלדעתי כבר, אתם יודעים מה? אולי אפילו הוקלט השיר אפילו יכול להיות, שזה היה על יואל מוישה סלומון, אני רואה פה תיירים, וזה סימן נורא, עם תיירים, כאילו שבאים ליוון, מתיישבים על הגבעה הזאת, ואז בעצם קורה 7/10, אתה יודע, בהתחלה לא מדברים על עבודה, אף אחד לא נכנס לו כלום, יושבים איזה, אתה יודע, שבועיים בבית, כולם כאילו בהלם, גם אתה יושב עם הילדים וזה, ובלחץ וממדים וכאלה, ואז אחרי שבועיים מולי אומר, טוב, תקשיבו, בואו נתחיל לבוא איזה פעמיים שבוע, נשב קצת בבוקר, טיפה נדבר, טיפה נעברר את הסיסטם, עוד לא יודעים עוד מה נעשה, רק נדבר. אתם יודעים, ככה מה, היה ברור שכל המערכונים אפרופו הולכים לפח, היה ברור שהרבה דברים הולכים לפח, וגם היה ברור, אני שמעתי משהו נורא, שאני מבין אותו בדיעבד, שזה מה שקרה אז, עשיתי מתישהו, אפרופו, עשיתי בערוץ הספורט, מין תוכנית כזאת לזכר הנופלים. תוכנית יפה מאוד. תודה רבה. אני זוכר, בגלל ששנינו, בוא נגיד, שנינו עובדים בערוץ הספורט, אז אנחנו מודעים לחומרים. אנחנו פה ב3 כובעים באיזשהו מקום כולנו. אני ג'אגלינג בין כובעים, כן. כן, אז היה, אז אני זוכר שבא קובי עוז, הוא עשה שיר, הוא עשה את סתם בצורה מדהימה, ואז אמרתי לו, לפני זה, בחזרה, אתה יודע, אמרתי לו, תשמע קובי, אני כאילו מעביר כל פעם לשיר, ואז אני טיפה מדבר עם הבן אדם, עשיתי את זה עם פיטר רוט, שם עשיתי את זה עם, לא זוכר, מיקי גבריאל, ואז אמרתי, נעשה גם איתך, ואז הוא אמר לי, אני אשמח אם לא תפנה אליי לדבר איתי, אחרי, הוא עבד אגב, הוא עשה ביצוע מדהים, והוא עבד עליו המון כזה גם לפני, ממש ביצוע, הוא אמר, אני אשמח אם לא תדבר איתי, כי אין לי מה להגיד כל כך. הוא אומר, אנחנו האומנים תמיד מצפים מאיתנו שאנחנו נפרש את המצב. קצת כמו ספורטאים אגב. כן, הוא אומר, אני עוד לא יודע לפרש את המצב. אני כאילו מצפים מאיתנו מה שנקרא כל הזמן בחיים, בעצם באיזשהו מקום הזה אומנות, מצפים לך לבלוע לבלוע את המציאות, להוציא החוצה את הפרשנות. הוא אומר, אני עוד בבליעה, אין לי את הלהוציא. אז עזוב אותי, אני עוד לא יודע מה אני רוצה להוציא, ואני חושב שזה מה שהיה שם בתקופה הראשונה אחרי 7/10, לא ידענו, א', אתה באמת לא, אתה יודע, אתה בימים שאתה אומר, אני לא יודע אם אני אצחק עוד פעם, אתם יודעים, זה עד כדי ככה היה. אני זוכר את התקופה הזאת, אני זוכר את השבוע הראשון, אני באמת לקח זמן עד שהצלחתי לראות, לשמוע מוזיקה ברמה כזאת, זאת אומרת, לא הייתי פשוט בהלם מוחלט. אני עם בת זוג במילואים מהיום הראשון.
מה-6 בערב של היום הראשון. אוקיי, והיא לא הייתה רואה המון ארץ נהדרת לפני, כן. והיא התחילה במלחמה, בצורה יותר זה להיכנס, גם בגלל שאני נכנסתי לפודקאסט, היא אמרה, יאללה, אני נכנסת, ואני זוכר שבהתחלה, היא אמרה לי, תשמע, אני לא רואה את עצמי כאילו, רואה טלוויזיה בכלל, עזוב, ברמות כאלה. ברור. כן, זה היה... אני יושב ואומר לעצמי כאילו, אוקיי, מה יש לי, איזה עוגנים יש לי פה כדורגל שהלך, ברור. זה בישול שאני אוהב לבשל, אז זה נשאר, אבל ארץ נהדרת, כאילו אמרתי, רגע, מה אתם עושים עכשיו? ואני לא יודע אם אתה זוכר, אבל לפני 7 לאוקטובר, פגשתי אותך בזה של הערוץ, ושאלתי אותך על הפודקאסט, ושאלתי אותך מתי אתם עולים, ואמרת לי אחרי החגים. נכון. וזה היה מאוד כאילו, חיכיתי לזה, היה למה לחכות, אמרתי, מה תעשו על הרפורמה המשפטית? מה תעשו על הזה? זה היה כזה, כן, זה היה... אני חייב להגיד אגב לגבי העניין הזה, אם אני יכול לספר ולחלוק כאן, שבאמת... אנחנו עושים בת הפסיכולוג שלך. כן, שאחרי התוכנית הראשונה, אבישי שלח לי הודעה, שמאוד חיממה את ליבי. באמת? למה לא סיפרת לי? מאוד מאוד. מאוד התרגשתי מהפרק. כן, יש לו פודקאסט בנפרד בלעדיך. הוא אמר, תבוא אליי, איזה נתן, נסגור אנחנו את העניינים. לא, אבל באמת הוא שלח לי, כי באמת היינו בהתלבטות נורא גדולה, גם כשזה עלה, כן רעדו הרגליים קצת, כי אתה לא יודע איך אנשים יקבלו את זה. ואתה לא יודע אם אנשים גם לא יגידו לך מה פתאום עכשיו, ומה זה הצחוקים האלה. ראיתי אנשים אגב שאמרו את זה. והיו אנשים שאמרו את זה, אני יודע ואתוודא שאני עצמי לא ראיתי את התוכנית הראשונה. עד היום? כן. וואו. כי לי... שאני ראיתי אותה אתמול בלילה לקראת השיחה בינינו. וואלה, אז אני לא ראיתי אותה, ואז שלחתי לי תודה, והודעה מאוד שמחה אותי, ואני חושב שאתה יודע משהו, אפילו באיזשהו מקום ההודעה שלך, היא נתנה לי אפילו מין איזה וי כזה, כי... כותרת ראשונה להיום. כן, לא, כי אתה יודע, כי תראה, הסביבה הקרובה שלי, אני יודע שהיא תגיד, יופי, סבבה, בסדר, אז גם העבודה שלי, גם חלק תלויים בזה, הם לא יכולים שזה לא יקרה. אבל זה באמת היה מין הודעה כזה, אתה יודע, נורא נגע לי ללב, ונורא כזו זה, באמת הסתכלתי, אתה יודע, עליך, כי אני יודע שאתה מאוד אוהב את התוכנית, וזה גם באמת נתן לי... עכשיו אני לא אתבייש, ואשלח לך גם הודעה. תשמע, אני יכול להגיד רק שאני זוכר את עצמי, זה היה אחרי תקופה של איזה... כמה שבועיים, 3, שהיה רק חדשות, וכולנו היינו בתוך הלופ הזה, והייתי כל כך בדיכאון, ופתאום לראות איזה משהו, זה היה כמו... שהודיעו שארץ חוזרת, זה כמו אור במנהרה. כמו החיים חזרו. ולא רכבת. קצת תחושת פוסט-קורונה כזאת, של החיים חזרו. פתאום יש משהו, פתאום האירוניה, ופתאום המערכונים, והדמויות. אגב, התוכנית הייתה, זה משהו שרציתי לשאול אותך באמת, היא הייתה מאוד... התחושה הייתה שהיא הייתה מאוד מאוד זהירה, מאוד. ועכשיו, כשכל שהתוכניות מתקדמות, אתם יותר ויותר יוצאים, יותר סאטיריים, יותר בועטים. כן, לגמרי. בהתחלה הייתם נורא נזהרתם, חוץ מהקטע של נתניהו. נכון, תראו, את נתניהו עשינו באמת בגלל שאת כל הקטע שלה לא לוקח אחריות, וזה נורא דובר, אז אמרנו, אוקיי, נעשה אותו. היה לנו ברור שבאמת הרבה מהפוליטיקאים, לא בא לך לראות אותם עכשיו, אני זוכר שגם אפילו... גם עכשיו לא בא. כן, לא, אני זוכר אני לא אומר את זה בקטע פוליטי. אני חושב שגם עכשיו לא בא. אני איתך, אני חושב שגם היה אחרי התוכנית השנייה שעשינו את המערכון עם השרים, ואת אמסלם, שהוא דמות נורא כיפית, אתה יודע, לא מסכים עם דעותיו הפוליטיות, אבל הדמות היא בסוף כיפית וזה, ואני זוכר שקיבלתי אז הודעה, אגב, אפרופו, אני חושב שהמערכון כן היה טוב, גם שמנו את זה בקונטקסט הנכון, אבל נגיד כן קיבלתי הודעה, נגיד, מחבר, מקטורזה אחרי זה, שהוא אמר, לא בא לי על האנשים האלה עכשיו. לא בא לי, לא, זאת אומרת, אם ביום יום הייתי צוחק מהשובבות של אמסלם, אני לא... אני כועס עליו מדי. כן, לא מצחיק לי. לא מצחיק לי, ובאמת זה היה מערכון אפרופו על השרים, שלא מוכנים לוותר על המשרדים שלהם, אז הכעס הוא מאוד גדול. כל מיני חיקויים חדשים כאלה, שיקלי וכאלה שלא עשיתם. כן, אבל... מיכאל אליהו. אבל שמנו את זה בקונטקסט נורא נכון, כי לא עשינו את זה בפאנל שהם נכנסים, יושבים, כפיים, מוזיקה, וואטאבר. כן, אבל אני חושב שבכלל, כן, מרשים לעצמנו טיפה יותר סאטירה, שוב, עדיין תמיד זוכרים ותמיד... הזכרנו שוב, יעלה פה עוד אני מניח, הדבר הזה של ערוץ הספורט, אני קצת בערוץ הספורט מרגיש שאני קצת פוגש את החיים, זאת אומרת, אני יוצא מהתיבת תעודה רגילה שלי, אני פוגש שם טיפה את הזה, זה כן משמש לי איזשהו ברומטר, האנשים שם, שאני מדבר איתם, למה קורה בחוץ, למה סף ההכלה כרגע של אנשים. זה מזכיר לי את הפעם שבה אתה הסתובבת בערוץ, אני זוכר, דמות בחירה במערכת החדשותית של חדשות הספורט אמרה לך, למה אתם לא עושים הפטריוטים? נכון. ואז,
כמה חודשים אחר כך עשית ינון מגל, עכשיו בתוכנית האחרונה, אז אולי זה שקע. לא, זה לגמרי. בכלל, אגב, כל ביקור שלי בחוץ, מבחינתי זה כמו שתמיד את כל באלף לילה ולילה וזה של הנסיך או הזה שלובש... גלימת העלמות, כמו... כן, לא, לובש כמו מתלבש כאדם רגיל ומסתובב בחוץ. אז מבחינתי כל יציאה שלי החוצה, באמת, כל יציאה שלי החוצה, זה גם כדי לקלוט מה קורה, להריח את ה... באמת, זה כאילו, תמיד יש עוד תפקיד. אז אני רוצה רגע שנייה לשאול על דמות מהפרק הראשון ההוא שאתה מדבר עליו. כן. רחל מאופקים. כן. עכשיו, למה אני שואל דווקא עליה? כי זו דמות קלט יחסית למלחמה. נכון. וזו דמות שהיא כאילו מאוד, התקבלה בצורה מאוד יפה. אבל בדיעבד גם איתה, למרות שאמור להיות סאטירה, לא הלכתם לגמרי על הצד המצחיק, וזה היה שם מערכון טיפה מאופק אפילו. כן, תראו, א' קודם כל אני חייב לספר לכם שרחל מאופקים עצמה הייתה צריכה לבוא לשחק במערכון הזה. וואו. תיארתי לעצמי משהו כזה. היא הייתה אמורה לבוא, להגיע, זאת אומרת, ביטון היה אמור לעשות את רחל מאופקים, והיא הייתה אמורה לבוא בסוף. בתור פאנץ' סופי. בתור פאנץ' כזה שהיא באה, אגב, בסוף כנראה הוא לקח את זה לפרסומת שלו, נכון? שאמא שלו באה בסוף כרגע. אז היא הייתה אמורה לבוא, אז אני חושב שבגלל זה מלכתחילה זה כזה טיפה יותר איפוק? כן, גם תראה, בסוף זה באמת אישה שעברה... טראומה מטורפת. כאילו, אתה יודע, אנחנו אומרים רחל מאופקים, היא הייתה 11 שעות. 11 שעות. כן, עם מחבלים בתוך הבית, שמאיימים בנשק עליה ועל בעלה, והיא לא יודעת מה יקרה איתה. אז באמת זה הנורא, אבל... כן, אני חושב כן, בהתחלה אתה תמיד טיפה יותר מאופק, אתה גם לא יודע אם אנשים יגידו, זה בסדר, אתם צוחקים עליה, אתם זה, כאילו, אתם יודעים. יש אספקט נוסף בעונה האחרונה, ולדעתי זאת הבשורה של העונה הזאת, זה מה שנקרא... אני לא יודע אם לקרוא לזה, לא יודע אם קוראים לזה רשמית ככה, אבל מערכוני ההסברה. זאת אומרת, המערכונים שאתם עושים לא לקהל הישראלי, אלא לעולם. איך אתם מתייחסים לזה באמת אצלכם? איך זה נקרא? המערכונים באנגלית. אנחנו נורא בסיסיים. בלועזית. בלועזית, המערכונים באנגלית. תראה, זה מצחיק, אני מקבל מלא פעמים הודעות, אחרי המזה, וואו, מערכון על ה-BBC, ואני תמיד אומר, כאילו מישהו שכותב, אני אומר, אחי, אתה מכיר אותי, זה לא שלי, אני כתבתי את הפרסי. כל מי שמכיר אותי, יודע שהאנגלית היא לא מספיק טובה כדי לכתוב את המערכונים האלה. נגד הילדים שלי לא טרחו להחמיא לי מעולם על המערכונים, כי הם יודעים שזה לא קשור אליי, סתם, זה קשור אליי בבריינסטורמינג, אבל בכתיבה, האמת שבאמת יש לנו... למזלנו, באמת יש לנו בצוות הכותבים כמה כותבים שבאמת יש להם אנגלית ברמה... חיים את כן, האנגלית שלהם ברמה מאוד גבוהה, יש לנו את איתי רייכר, שהוא זה שמוביל את המערכונים האלה, איתי גם גר כמה שנים, הוא גר בלונדון איזו תקופה, הוא למד שמה, הוא גם, האמת שכל השנים הוא תמיד היה בא בכל מיני ישיבות מערכת, הוא אומר, אתם לא יודעים מה כתבו היום בגרדיאן, מה אכפת לי מה כתבו בגרדיאן? אתה אוהד צ'לסי, אכפת לך אולי בספורט. בדיוק, מה אכפת לי מה כתבו? אז עכשיו זה כן נהיה יתרון. עכשיו אתה בא אליו, מה כתבו בדיוק, ואני חושב שגם אגב, זה כמובן הכל עובר, למרות שהאנגלית שלו מצוינת, ולמרות שהאנגלית של מולי מצוינת, ובאמת הם מובילים את המערכונים האלה, עדיין המערכונים עוברים גם הגעה מאוד רצינית. אגב, נגיד יום אחרי שהמערכונים עם הסטודנטים יצא, אז בתרגום באנגלית, כתבנו קולומביה כמו המדינה. ואז התקשר אליי איזה חבר מניו יורק, אוי, זה כתבתם קולומביה כמו המדינה. אז אמרתי, אחד טוב, שתיים כנראה הוא מהאנשים שהמערכון צוחק עליהם, אם הוא טורח לתקן את זה. אבל הוא צדק. כל מה שזה מה שיפגע. כן, כי בחול אתה לא יכול כאילו להיראות ככה, אז איך אנחנו מתייחסים לזה? זה התנסות מעניינת, האמת. אני חייב להגיד שאני באופן אישי ממש כתבתי פיזית, כאילו זה דווקא את המערכון שהכי פחות הצליח קצת מהם של האום, עם אנשים והזה. אני חייב, זה כי פשוט... כמה, אתה אומר הכי פחות הצליח, אוקיי? זו סליחה, זה פשוט נאמר מתוך זה. כי אני רואה שאתה רוצה לשאול שאלה, אבל... לא. אתה אומר הכי פחות הצליח. אתם מודעים להייפ בחוץ? חד משמעית.
גם ברשתות זה אף בטירוף. כן, אבל הוא אומר, בחיבות הצליח, לא ידעתי שהוא מודע לזה הכי פחות טוב, זאת אומרת, בהקשר של... אנחנו לא יושבים, באמת, אני מכיר את זה נורא גם מאתרי אינטרנט, את השפה הזאת של הקלקות, זה לא השפה אצלנו בטלוויזיה, השפה היא כן שפה של רייטינג, שאתה מקבל אותו בבוקר. בוא נגיד, מיטיבי הלכת, נגיד מולי בזה יותר וזה, יושב איתך גם ספציפית, מדי פעם הוא זורק לנו כזה על פילוח, כן, להגיד, הפאנל הראשון יותר עובד, השני פחות עובד, מה כאילו יותר זה, אבל פה בטח קיבלנו את המספרים, קיבלנו את התונים, זה בכל זאת אירוע מאוד חריג, מאוד שונה ומאוד מגניב. כן, מתייחסים לזה, אבל אני חושב שבאמת זה הפך להיות כמו חלק מהעבודה. אני בעיקר נורא, באמת אני חייב להגיד לכם מהצד, נכון שאני מביא המון רעיונות לזה, נגיד למשל אפרופו, כן, המערכון BBC מראיינים את סינואר, אז בסוף הסרטון של עם היטלר, מלחמת העולם השנייה, זה משהו שאני הבאתי אותו, אגב, שזה הפועל אמר לי, תעשו להם משהו זה כאילו בא ממני, אני כן מביא את הדברים, אני באמת לא יושב פיזית וכותב אותם, אין לי אנגלית מספיק טובה לצערי, גם בעבר שעשיתי את הסרטון. פרסית טוב? מה זה? פרסית טוב. פרסית מעולה, כי שיחקתי בכיתה ח' את שמש, את יוסף שילוח. בוא'נה, אני באתי מנתניה, אתה יודע, לא מהגרדיאן. כן, אני רואה שיש לך שאלה לשאול. שאלה, כן. שאלה קצת יותר, אפרופו מערכוני ההסברה, עשיתם באחת התוכניות הראשונות, אני לא זוכר אם זה היה תוכנית שנייה או שלישית או משהו כזה, את המערכון הפתיחה שלכם היה התפקחתי. כל האנשים שאומרים, התפקחתי, אני כבר לא, התפקחתי, אני כבר לא, שזה היה מצחיק מאוד. או שנייה, כן, שנייה. זה היה כזה, זה היה ממש קומנט, אגב, מה שאני מאוד אוהב בתוכניות האלה, זה שיש את הקומנט על שאני ממש, דברים שאני מרגיש בסביבה שלי. זאת אומרת, ממש ראיתי את השיח הזה עם אנשים שאני עובד איתם, או מדבר איתם, כל הזמן את העניין של פחות. אתה חושב שאתם השתנתם? כי לארץ יש תדמית מאוד ברורה. שאלה מצוינת שאני עסוק בה המון, בחיי האישיים אני עסוק בה המון. ישבתי לא מזמן עם איזה חבר, שזה הפתיע אותי אפילו, כי הוא חבר ילדות שלי, גדלנו ביחד בנתניה, עם השנים טיפה הלכנו איש יש למקומו, ואתה יודע, אבל ישבנו לא מזמן ביחד, וכזה נתתי לו מין... נאום כזה נורא פטריוטי ונורא זה, וסיפרתי לו על הבן שלי אורי, הבן האמצעי שלי, שהוא עכשיו בשנת שירות, הוא נורא תורם כזה, והוא צריך להיות קרבי, כל מיני דברים, ואז הוא אמר לי, אתה יודע, הגישה שלך מפתיעה אותי, כאילו לא, אני כאילו, וואלה, לא, אני מקבל ממך יותר פטריוטיות ממה שחשב, אמרת לו, למה חשבת אתה יודע, כאילו, אני חושב שבגלל זה משהו בתדמית שלנו, ואני עסוק בזה, אגב, מה שנקרא, איך הגענו עד הלום, ואיך היינו במקום הזה. אגב, אני חושב שזה... תראו, אז כן, אז תדמית הייתה שמאל, אפרופו המערכונים באנגלית, יש לא מעט גם אנשים בהתחלה, שעוד קצת יצאו מאיתנו מהשמאל, אמרו, בוא'נה, מה זה, אפרופו, זה גם שאלה שרציתי לשאול, הרבה אנשים שאמרו, זה לא התפקיד של תוכנית סאטירה, לדברר את המדינה. אני חושב שאנחנו, אגב, תמיד היינו, ככה אני רואה את זה, אנחנו תמיד היינו במרכז, במיינסטרים, אתה גם תוכנית שהיא כן, מה שנקרא, מדורת השבט, תוכנית שהיא כן התוכנית המרכזית, של ערוץ 12, שהוא המיינסטרים, אתה תוכנית בדור המרכזית, אתה המיינסטרים. הביטויים של שמאל קיצוני, not there's anything wrong with it, אפרופו ביקור עכשיו שיש בארץ. אמרת למשפט באנגלית. כן, יצא לי, אבל ראית איך בהתחלה גמגמתי לרגע? כי זה לא אצל לי בטבע. אז אני לא שמאל קיצוני, אני לא, באמת, אנחנו לא במקום הזה... שמאל ציוני אפשר להגיד. חד משמעית, זה באמת, זה המשפחה שלי, זה הבית שלי, זה המדינה שלך. זה המדינה שלי, obviously, הייתי בצבא, אפילו לא לגמרי obviously, עשיתי מילואים, כמו שלא מעט אנשים לא עושים. הבנים שלי, אחד היה בצבא, אחד יהיה בצבא, כי הוא כשיגיע הרגע שלו, לי לא הייתה איזו התלבטות, אבל זה כן אולי טיפה אישר אותנו. תראו, זה כן עזר לנו קצת להבין, פה כמו משחקי הכס, מה שנקרא שיש את ה-white walkers בסוף, כאילו, אתה מבין פתאום רגע... לא ראיתי פרק אחד של משחקי אחד. לא ראיתי. כרגע הרסת לי אותו. גם אני לא. אז כן, אז אתה מבין פתאום מה שנקרא, אתה יודע, באיזה צד אתה, זה מיישר את כולנו, אבל אני באופן אישי מרגיש שכן היינו תמיד בשמאל מרכז,
ניסו לצייר אותנו בצורה מסוימת, יכול להיות שגם אנחנו עשינו טעויות והסכמנו לצייר את עצמנו בצורה כזאת, אבל שוב אני אומר, נורא חשוב להבהיר, לא היינו אף פעם מאנשים שמסתובבים עם דגלי פלסטין בהפגנות בקפלן. זה לא אנחנו, אף פעם היינו המקום הזה. אגב, בעיני לא מעט אנשים... לא כזה ברור. בעיני לא מעט אנשים כנראה שהיינו. אנחנו דיברנו לאחרונה, התעסקנו בשני פרקים בסיכום פרשת עזריה, ואני חושב שמה שיפה היה שם... גם בקטע המוזיקלי אגב, וגם בקטע... גם בקטע הסאטירי, ומה שאני מאוד אהבתי בסיכום פרשת עזריה זה שאתם באיזשהו מקום עשיתם מה שנקרא 360, זאת אומרת, אתם הראיתם שכל הצדדים הם קצת דפוקים, לא רק הצד הימני, נכון. זאת אומרת, גם באותה מידה זהבה גלון, וגם את בוגי, וכאילו כל אלה שהצטדקו גם על מצד השמאלי. וזה גם הראה איזה זמר גדול מריאנו, ברור זה מיקס וזה, אבל הוא נתן שם נאמבר נהדר. לגמרי. טוב. תראה, אני רוצה ללכת לך עוד טיפה אחורה אפילו. תראה, יש את ניקוי ראש, שהיא הייתה סוג של סממן למה שקרה ב-77. 76... כאילו היא הביאה את המהפך. אחרי יום כיפור. אחרי יום כיפור. כן, בדיוק. כמה אתה חושב שלכם יש איזשהו say בנושא? לא say, אבל כאילו... סיכוי לעשות כזה דבר? כן. אתם באותה משבצת כזה קצת. כן, תראו, שוב, כיוון שלא הייתי, זאת אומרת, הייתי בחיים, אבל לא ראיתי את זה בלייב, אז בכלל, תמיד כאילו, כשנורים על ניקוי ראש, אני נורא משתדל בזהירות לדבר, כי באמת לא הייתי שם בזמן אמת, ובסוף ההיסטוריה תמיד נכתבת עם איזה נרטיב מסוים שרוצים לשים אותו. אני חושב שכן, יש לנו כאן איזה משקל, יהיה לנו איזה משקל, אבל אני חושב שכרגע שוב, אנחנו יום אחרי מין סקר כזה שעשו, כאילו סקרים, אני חושב שנורא ברור, זאת אומרת, לא צריך אותנו בשביל להבין את הניתוק, את עוצמת המחדל ואת עוצמת הניתוק, שממשיכה להיות בין הממשלה לבין מה שקורה בשטח. אתם יודעים, כאילו, בסדר, נעשה את שלנו, נגיד את שלנו, אגב, שוב, אנחנו ברגע, ואנחנו גם מראים את זה, ואנחנו נראה את זה, ברגע שמהצד שלנו, מה שנקרא, גם ינסו וכבר מנסים להשתלט על האירוע ולכופף אותו באג'נדה שלהם, אנחנו נחוות גם בהם. אין פה שאלה. זה מין פרומו קטן למה שיהיה הערב. זה יהיה הערב? גם, קצת, כן, יהיה גם קצת. אתה רוצה לתת לנו איזה... לקראת היום, יש את החות'ים היום. אגב, אני צריך להבהיר, הפרק יעלה אחרי שהפרק ישודר. אז בוא נגיד ככה, בוא ניקח את החוטים כאיזה חוט מקשר, חוט. משחק המילים הראשון לפרק הזה. אבל הוא לא התכוון לזה. לא. זה בא לי בזה. כמה עוד יש לשלוף על הסיפור הזה? כמה עוד מחכה לנו מהמוח של ארץ נהדרת? בוא נגיד, מה עוד לא הוצאתם החוצה? מה עוד לא הוצאנו החוצה? כאילו, בכל מה שקשור למלחמה? בראי האירועים, כן. א', יש לנו, איכשהו נהיינו במצב שיש לנו קצת סטוק של מערכונים, זאת אומרת, יש כמה מערכונים כרגע שטיפה נדחים, נגיד למשל, השיר של סינואר והניע וזה, הוא חיכה איזה שבועיים. באמת? הוא היה מוכן. תשמע, איזה... זה יופי של עבודה הייתה שם. קודם כל, גם ארץ נהדרת נורא אוהבים ראפ. נכון. יש קטע כזה גם עם איך זה נקרא? explain. כן. גם עם זה, יש הרבה, אתה רואה, אתה מתחיל להיזכר. נכון. כן, א', תראה, גם יש אצלנו עכשיו בייחוד, אפרופו גם עכשיו יש אצלנו גם את דור מוסקל ואת תומר ריבק, של ערוץ הכיבוד, שהם נורא בעניין. שהם גם עם כהן, ועם חבר'ה כאלה. מולי הוא אח של כהן, אגב, אז יש כאילו הרבה... מה זאת אומרת? כהן מכהן את מושון, הוא אח של... באמת? כן, הוא אח של... ידעתי את העץ המשפחתי. כהן זה אבי כהן. אביו הוא אבי כהן, שהוא אבא שלו. אבי כהן הבמאי. כן. אז כן, אז יש עוד הרבה לגבי שאלתך, מה יש עוד בסטוק? שוב, אני חושב שזה כן על פי האירועים, ואני חושב שדברים מאוד משתנים. יש לנו כמה מערכונים עדיין, או כמה דברים שלא נגענו בהם, באמת יותר אגב שלה. תראה, יש לנו כמה דברים טיפה שקשורים קצת לחברה האזרחית, זאת אומרת, לעורף, מה שנקרא בסיפור הזה. אחים בנשק כאלה? אחים לנשק גם אגב, היה לנו מין מערכון. נגעתם עם האוטובוס. כן, אבל אחים לנשק נגיד היה לנו משהו שרצינו לעשות אותו בהתחלה, הנה אפרופו, למה לא עשינו אותו, אני אספר לך, אני לא יודע אם נעשה אותו, לדעתי לא נעשה אותו. אז אתה יכול לספר. אז אני יכול לספר, רצינו לעשות, הרי בתחילת המלחמה, אחים לנשק נורא
תפקדו במקום כל המשרדי הממשלה, כן. ושינעו ציודים והעבירו. אז נורא רצינו לעשות מין מערכון כזה, שבאמת הם, להתחיל מהנקודה הזאת, שטיק טק מסדרים לחיילים, אתה עולים, אתה אומר וואו, ואז נגיד שאתה יושב בבית, אתה אומר וואלה, אולי אני אעשה קפה, טק, מגיע מישהו מאחרי שעושה לך קפה, מסדר לך, שם לך את הרגליים למעלה, שם לך סמיכה על הרגליים. עכשיו, אמרנו לא נעשה את זה, כי זה נראה כמו פרסומת של אחים לנשק. כן. עכשיו, עזבו, הרעיון היה קומי, ברגע שזה בתוך הבית, ובאמת הגענו לרמה, תשמע, ברמה שלא עשינו, רמה באמת, שאתה אומר, אין לי כוח להתקלח, מה אחים לנשק יתקלח עם קומך? שזה קומי לגמרי, להראות כן את ההתאמצות שלהם גם, אבל אמרנו לא, זה כן יוצא קצת, בכל זאת, אחים לנשק גם מזוהים עם המחאה, וזה, אז כאילו בוא. אני יכול לשתף אותך, ואת המאזינים, שאני פניתי אליהם אתמול, כמו שאמרתי, הבת זוג במילואים, ואני גם מתמודד נפש, אז הרבה דברים הם מאוד בעייתיים בהקשר הזה. מצד עצמי פונה אליהם לקבל עזרה. וואלה. כן, קצת עולה לי עכשיו ההתרגשות, אז אם אני אבכז בגלל זה, פשוט הסיטואציה הזאת כבר נהיית יותר מדי, וזה נראה שהם עושים דברים בצורה מאוד מאוד מסודרת, נכון. אז זה יכול להכניס לזה, אבל אני יכול להבין איפה אתה בא, בהקשר שאתה אומר כאילו מחאה, ולא רוצים להיראות עוד פעם מזוהים פוליטית עם איזשהו צד כרגע, אבל אני אשאל שאלה נוספת, מתי אתם מגיעים לשלב שבו אתם אומרים, טוב, אפשר לחזור עוד טיפה לשגרה, קצת להוריד מענייני המלחמה, מתי יהיה הרגע שתגידו, טוב, כמו שהיה עם הפאנל של מרגי של נועה קירל, זמרים וכאלה. נכון. זה היה, כשזה היה כיף, אגב, אני חייב להגיד, זה גם, נוצרה איזו תחושה בתוכניות האחרונות, שאתם עושים את הפאנל הפוליטי, נכון. כאילו כי אתם חייבים, כי זה קצת הזה, ואז כשמגיעים המערכונים היותר רחבים, אתם יותר נהנים. יש איזו תחושה שהפסטיגל, זה משהו שאתם יותר נהניתם ממנו, מאשר לעשות אותם את שר החוץ אלי כהן, שאני לא זכרתי שהוא שר חוץ, אפילו לא שמעתי אותו בחיים. תראה, אפרופו הפאנל הזה שהיה באמת עם אלי כהן, עם קרן מרציאנו, הוא היה באמת פחות טוב. קרן מרציאנו אגב הברקה, כן, אבל באמת הפאנל פחות טוב, באמת היה, אני חושב שזה חלק ממשהו שאנחנו עדיין, כאילו, היה פה שתי שאלות בעצם, כמו ביבי במסיבת עיתונאים, ואני אענה רגע לשאלה השנייה דווקא, אני חושב שאנחנו לומדים את זה תוך כדי תנועה, נכון? יותר קל לנו, אגב, גם בתוכנית היום, מחר, ברגע שהפרק יעלה, אתמול, אז יש שם גם מין, כי באמת הודיעו הרי שמרגי, אפרופו מרגי והנזק הם זוג, ואז אנחנו עושים את נועה קירל ודניאל פרץ בהופעת בכורה. אפרופו ערוץ הספורט אתה אומר. עכשיו אתה מבין, עכשיו הדלקת אותנו גם מהצד של ערוץ הספורט. הוא חיכה עם זה חצי שעה. דניאל פרץ בהופעת בכורה בארץ נהדרת. לא, חיקוי. הוא מגיע עם מפודת סודר של ביירן מינכן? מגיע מפודת סודר של ביירן מינכן, וגם נועה קירל, שהיא לא סגורה לגמרי איך קוראים לו, זאת אומרת, יכולה להסתכל כתוב לי מאחורה על הגב, ואז היא מסתכלת, והיא קוראת לו כמובן 18. עכשיו, למה אני גם אומר את זה? כי נכנסתי להסתכל, לא הייתי סגור מה המספר שלי. זה בעיה כשהוא לא משחק. כן, כאילו באינסטינקט באתי לכתוב 22, הרבה פעמים זה שוער מחליף, חוץ מדודו עווד שהיה 22 ב-definition. אני צריך הפסקה מהדבר הזה, מה זה היה 5, אלוהים. אז אני חושב שלגבי הדבר הזה, כן, ברור שזה קל לנו, זה כיף לנו, זה באמת גם מעברר את הנפש שלנו, המערכונים האלה, אבל לגבי העניין של הפאנלים, אני חושב שאנחנו עדיין לומדים את השפה, לראות איך עושים באמת, כי כמו שאמרתי מקודם, לא בא לך לעשות אמסלם, אבל מצד אחר אמסלם הוא כן דמות טובה של פוליטיקאי, אנחנו לומדים את הדבר הזה, אני חושב שאנחנו נלך ונשתכלל, אני מקווה, נלך ונשתכלל לאורך הזמן, ולגבי השאלה אחת לפני זה, כמה שאלות היו, מה היה איתה בעצם, אני מנסה למקד אותה, אני לא. מה היה השפיץ שלה, עניין אותי לדעת מתי אתם מתכוונים להתקדם עם הדברים שלא קשורים למלחמה. כן, אז אני חושב שבכלל, בדיוק דיברנו על זה לא מזמן, מתי בעצם יהיה חדשות רגילות? מתי תפתח את החדשות ויהיה, לא עלינו, כן, אבל יהיה תאונות דרכים, גננת התעללה בילדים, נושאים שמחים. הנושאים הרגילים. הנושאים הרגילים. החיים חזרו. כן.
אז אני לא יודע מתי זה יהיה, אני חושב שזה ייקח אגב לפחות איזה שנה, בוא נגיד שנה? עד כדי כך? אנחנו נהיה במצב ש... אני לא יודע אם העצימות של המלחמה תהיה כזאת, אבל אנחנו נמשיך להתעסק בזה. היה לי שיחה עם אנשי חדשות, הם אמרו שהם מעריכים של שנתיים. כן, אני לא יודע. מה, כולל... אל תגידי שגיוס מילואים יש שנתיים עכשיו, אבל אני אומר, לא. 70 יום לא ראיתי אותה, די. זה גם לוקח אותי לאיזו שאלה אחרת. כן. כשאתם הרי מתעסקים הרבה באקטואליה, עד כמה יש לכם, נניח, הרי אתם מקליטים את התוכנית, לפני שהתוכנית משודרת, ויש הרבה אחר מקרים... הצהריים של אותו יום. יש מקרים שבהם אתם מקבלים מודיעין מחבר'ה מהחדשות, תקשיבו, הולך להיות כנראה מסיבת עיתונאים של נתניהו, תתכוננו. יש מקרים שאם אנחנו לא נקבל מודיעין, אז זה באמת קונספציה שקרסה. נמצאים העורך משנה של התוכנית, שזה אורי מוזר, הוא נמצא... בדסק. כן, בקשר ישיר כל הזמן. זה חלק מדרישות התפקיד גם היום, באמת להיות בקשר כל הזמן. בטח באירוע כמו מלחמה, מולי נמצא בקשר כל הזמן עם הכתבים, אנחנו לא מופתעים, בוא נגיד ברמת, לא יכול להיות שיהיה מסיבת עיתונאים שלא ידענו עליה, זה לא יכול לקרות. אני כן יכול להגיד לכם שקורה, נגיד, קטנות כאלה, אבל, אתה יודע, נגיד למשל, כן היה אפרופו מסיבת עיתונאים שעשינו, שהיה בה, ביבי, שגלנט לא היה בה. ביבי עליו עשה מסיבת עיתונאים לבד, ואצלנו בארץ נהדרת באותו יום היה מסיבת עיתונאים עם ביבי וגלנט. ופה זה קצת יצא, פה טיפה יצאנו לא מעודכנים. כן. ביבי לא בסדר. ביבי לא היה בסדר, אבל הוא כנראה אין לו אינטרס לעשות בסדר מדי עיתונאים. אני רוצה להמשיך בקו שדיברנו בו קודם, ערוץ הספורט, אבל לא ערוץ הספורט, אלא ספורט בכללי. כן, אבישי קצת בשקט, אני צריך פה איזה... אנחנו שנינו נורא אוהבים את הפעם הראשונה שמרדונה מגיע לארץ נהדרת. איזה כיף, בטח. איזה רגע. אני ממש זוכר את הרגע שישבתי מול הדבר. אגב, אני חוזר למערכון הזה המון. אני רואה אותו כל הזמן, כאילו, כל פעם שאני קצת מבועז, אני חוזר אליו. כי הרגע, קודם כל מה שמצחיק, המערכון עצמו, הקטע עצמו כמובן היה מאוד מאוד מצחיק, אבל... מגיע ככה של הפועל תל אביב, נזכיר. הפריים שבו מרדונה נכנס. כן. זה הרגע שבו אתה נופל מצחוק. אני חושב שקיטיס בעצמו, אגב, כאילו... כולם שם נקראו. כי הם לא ידעו, הם לא ראו. נכון. זאת אומרת, מה שהיה שם נורא מגניב, זה שמריאנו עשה את כל האיפור, כאילו ישב בחדר שעות, זה היה... אני חושב שזו הייתה פעם ראשונה שנעשתה בארץ נהדרת פימה. לדעתי, הוא חנך את הפימה. מה זה פימה? פימה זה שמוסיפים באיפור כזה, עוד איזה משהו מתחת לסנטר כזה, אז באמת הוא חנך את זה, אחרי זה עוד שחקנים עשו את זה, ואז פרידמן עשה את חנה לסטופ, והפימה דחתה את הגוף. היא לא הצליחה, הוא כל כך מזיע, הצרפתי הזה, שפשוט הפימה דחתה והיא גלשה. ומריאנו יצא, והם לא ידעו מה הם יקבלו, ובמשך כמה שעות הוא היה סגור בתוך חדר, זה היה נשמע כאילו שזה מפלצת ארגנטינאית, מפלצת ספרדית בתוך החדר. שמקללת. הוא מתחיל לדבר ספרדית שעות לפני. כן, הוא נכנס את הדמות, כל מיני כזה, ואז הוא פרץ החוצה, ככה אז הם לא ידעו מה הם יקבלו, הם נקראו, הייתה שם חליפת השמנה, שהיא החליפה שאריק שרון היה איתה אז, אבל הפימה הייתה היסטרית, וכמובן השליטה שלו בשפה הייתה, וזה גם היה נורא כיף, כי אתם יודעים, זה היה אולי זאת הייתה פעם הראשונה באמת שעשינו משהו מהכדורגל, בטח מצליח, כאילו בצורה כזאת. אולי הגלקטיקוס של מכבי תל אביב היה לפני? לא, זה אחרי. לא, הגלקטיקוס... אני זוכר את זה לפי עונות, זו הייתה עונת 2004-2005, שהפועל תל אביב הייתה בתחתית, ואז... הגלקטיקוס הייתה אולי עונה 3 אפילו, יכול להיות, אני חושב, כן, דובר שתי השפות. אז זה היה שוב, אני כמובן אובייסלי נורא בין הכדורגל, מריאנו זה נורא התחבר, כי מריאנו גם, אתה יודע... מריאנו אוהד קבוצה, סליחה שאני... נתניה. מכבי נתניה. כן? לא הייתי סגור על זה. ופיניש גם? פיניש לא. פיניש לא, נכון. פיניש בקטע של פגישה וכאלה. אבל פיניש, הבית שהוא גדל בו כל השנים, הבית של דודה שלו, הוא נמצא מול המגרש של מכבי נתניה. הקופסה. הקופסה. ותמיד היינו עושים פגישות כתיבה של ליב מריאנו, שהיינו עושים מערכונים בדודו, אצל פיניש בבית, ומריאנו היה רק בחלון, אפרופו חלונות, רק מסתכל על האימון. כל הזה הוא היה בחוץ, לא, פיניש לא, הוא מבין אגב פיניש, הוא מבין, הוא יודע. זהו, כי זה יפה, כי הוא שיחק הרבה מאוד כדורגלנים לאורך השנים, ערן זהבי, יוסי בניון. הוא מבין ויודע, הוא פשוט לא את קבוצה, בדיוק אתמול מישהו סיפר לי נורא מצחיק, וזה באמת קלאסי אלי,
שהוא היחידי שאין לו בעיה גם לעשות את זה בזה, בא אליו, היו מלא אנשים, בא אליו מוטלה שפיגלר, ופיניש כמובן אין לו בעיה, כי הוא היחידי לא דופק חשבון לאף אחד, אומר לו, מוטלה, ספר על הגול שלך במונדיאל, אף פעם לא שמענו את הסיפור הזה. מה אתה אומר? אולי נשמע קצת. עכשיו, אתם יודעים מה הכי מצחיק? מוטלה סיפר. מה זה סיפר? הוא עף על המציאה. והשאר היסטוריה. יש לי, אוקיי, אז בואו, רגע, אני מנסה להבין את ארץ נהדרת של העונות הראשונות דרך המערכון הזה. למה אני שואל? כי יש פה עניין זה אחד הפעמים הראשונות שראיתי את הקאסט מתפרע קצת. נכון. קצת לוקח את זה לגמרי. למקום אחר. גם הכניסו קצת אאוטקסט, כאילו דברים שבדרך כלל נראה לי הייתי מורידים, נכון. פתאום בפעם הזאת הלכתם עם זה כאילו ממש. היה לכם קאסט של מנטל הדס במקרי ראש בעונות הראשונות. קבוצה מיוחדת. מאוד. אני רוצה קצת לדבר דווקא על דוב נבון. אוקיי. כי זה מנטל הד מעניין. מאוד. כי הוא לא חקיין. נכון. הוא שחקן. חד משמעית. והוא תשתלב נורא יפה בתוך הקש של המשוגעים האלה, אבל הוא משוגע בעצמו. נכון. כמה חבורת הזיה הזאת, היא באמת כזו גם מאחורי הקלעים, וכמה זה נכנס לעונות הראשונות של ארץ נהדרת? שאלה מעולה. יש לי כמה כאלה ביום. כן, לא, בסדר גמור. לא, בינתיים כל השאלות מעולות. תודה. אתה רוצה לך פתאום תהיה שאלה טובה, אני אגיד שאלה לא טובה, זה אף אחד לא עושה פעם. אני חושב שזה נכנס לא מעט. תראו, דובלה קודם כל באמת צריך להבין שחלקנו, אני גם נגד באופן אישי, אנחנו מאוד הרצנו אותו, כאילו ממש כזה, זה היה, אתם יודעים, דובלה מהחמישייה, זהו, כן. התרגשות נורא גדולה שהוא הייתה. משהו בחיבור הזה, זה באמת היה חיבור נורא מגניב, שבאמת באו אנשים, בעונה הראשונה של ארץ נהדרת, באמת באו אנשים, תראו, היה פה משהו מעניין, כי בשאר העונות, או היום בזה, כבר בסוף אנשים עושים את ההתאמה שלהם לארץ נהדרת. זאת אומרת, הם כבר באים קצת מבושלים, אם זה, אגב, עוד אפילו שני כהן, שעוד מהוותיקות יחסית, גם היא באה כבר מבושלת, בוודאי אורי... הם ידעו למה לצפות. בוודאי אורי לייזרוביץ', ובוודאי אנשים וביטון הם באים וזה, ופה באמת הביאו מישהו שהוא לא חקיין לחלוטין, הוא רק שחקן, ושמו אותו את אליב מריאנו, שאז היו באמת, תקשיבו, הם היו בדרנים, כאילו בדרנים... הפרצוף. של פעם כזה, אתם יודעים, לא סתם זה הפינה, כן, בדרנים כזה של... ודובל בא מהחמישייה שנחשבה יותר אליטיסטית. וזה היה מגניב נורא, החיבור הזה היה גם בזמנו, בעונה הזאת, בעונה השנייה לדעתי, לדובל היה תוכנית בערוץ 10 שקראו לה דובל לעולמי. וואו. שהוא היה, כן, הוא היה טס עם סלבס לחול. נכון. ואז הוא עשה פרק עם מריאנו, הוא לקח את מריאנו לאירלנד, זה היה פרק מקסים. וואו, אני חייב לראות את זה עכשיו. כן, כן. גורי שהוא עושה בטורקיה. והזה עם מריאנו היה פרק מדהים, כי היה פה באמת את החיבור הזה של כי אגב, דובל הוא הרבה יותר שכונה ממריאנו. מריאנו, אגב, נגיד יש בו דווקא משהו, אפרופו ארגנטינאיות, יש פה משהו מאוד... יש משהו אצילי כזה, אתה יודע מה, ראינו אבא שלו רופא, כזה כאילו... הקטור. כן. זה הקטור. זה הקטור, אז היה משהו נורא מגניב. היה חיבורים נורא מגניבים בעונה הזאת. באמת היה שם משהו... בהתחלה. באמת של החיבורים, דברים שלא ראית, אתה יודע, לא ראית את טל פרידמן, המשוגע מחלומות בהקיציס, אתה יודע, כאילו, פתאום, זה שאגב, טל ואורנה הסתדרו, וזה היה, תבינו, זה היה בזמנו, שהייתי גם בחלומות בהקיציס, רק בישראל היו המתחרים המוצלחים, הם היו המבוגרים, זאת אומרת, הם היו המבוגרים האחראים בפריים טיים, אנחנו היינו המשוגעים במאוחר יותר, ואני זוכר שאפה בזמנו מישהו שהיה בקשת, אחד הדברים שאמר בזמנו בחלומות והקיציס, אמר, תקשיבו, את פרידמן תכניסו רק אחרי 12 בלילה. זאת אומרת שקיציס יהיה לבד, רק ב-12 תכניסו. אני זוכר ציטוט, אני חושב של מולי, שהוא אמר, הרבה אורנה, ואם אפשר, בלי טל פרידמן. אז היה משהו, היה חיבורים נורא מגניבים בעונה הזאת. אז אני עכשיו קופץ רגע לעתיד, יש שחקני ספסל שאנחנו לא מכירים, שארץ שמה אליהם עין, סקאוטינג לשנים הבאות, ואנחנו נשים לב. אני יכול לציין שם אחד שאנחנו מתחילים לראות העונה, וזאת גיתית פישר. לגמרי. הנהדרת, שאני מת עליה. גיתית מדהימה, גיתית לגמרי. אתה יודע באיזה דמות אהבתי אותה נורא? נו, שהיא משחקת
לא, גם, אבל שהיא משחקת בדירה של המשפחה הזאת. בטח. את האחות. את האחות. מערכון. דמות מעולה. מדהים. כן, אז סליחה. גיתית לגמרי, היא כבר מעבר לספסל, גיתית היא כבר חילוף למחצית שנייה כזה שאתה מעלה. דקה 70. אתה אומר, תכניס אותו, כן. כמו שפעם היה בצ'סי, ג'ו קול, הוא היה עולה, הוא היה משנה את המשחק. בשביל לתת ברק. כן, בדיוק, תכניס את ג'ו קול, וגם באנגליה אמרו, תכניס את ג'ו קול. כן. אז גיתית לגמרי שמה. מעניין, תגיד להם שיהיה ג'ו קול של ארץ נהדרת. ברור. אני אסביר לה. יש אגב גם, אנחנו נורא נשמח אם הוא היה יותר זמין לנו, שזה עומרי אנגל, שהוא מבריק ומצוין, הוא היה במערכון של ההייטק, לפני שנתיים, הוא השתתף, הוא היה פה מהנמסיס של יהוד, הוא היה מצוין, הוא חקייה. זה שבא בתור הנמסיס של נדיר? בדיוק. הוא טוב. אז הוא מעולה, הוא אח של איתי אנגל, הוא גר בחו"ל. אח של איתי אנגל? כן, אז הוא מעולה. בלי הצוואר אבל. כן. הוא לא קיבל את ה... כן, אז הוא... עושה סרטונים, הוא ישמור. אז הוא גם כן... יש עוד כל מיני, כאילו יש זה, אבל באמת צריך כאילו מה שנקרא את אפרופו ספורט, אז יש את הספר, את הסרט, את מאניבול, אני לא אוהב בייסבול, אבל כל הזמן מדברים שם, וזה מושג, למרות שאני לא אוהב בייסבול, אני משתמש במושג 5 tools, ששחקן בייסבול צריך את ה-5 tools, אז בסוף, באמת אנשים בארץ נהדרת, יש, כאילו היו כל מיני משנים, היה נגיד רועי כפרי הזה, אבל באמת בשביל להיות בתוכו, אתה צריך לדעת לעשות הרבה דברים, לעשות הרבה דברים. להיות ג'ו קול. אתה צריך לדעת להיות ג'ו קול. נכון. יש לי קול. כן, יש לי קול, אבל לא, אני אוהד ארסנל, יש לי קול זה בעייתי אצלי, זה מאוד בעייתי אצלי אפילו. זה לא יפה מה שהוא עשה. נכון, בסדר, אבל עכשיו... יש לי שאלה קצת רחבה יותר היסטורית, אפרופו אנחנו עושים פודקאסט ל-20 שנה, שאנחנו בעצם, אמנם זאת עונה 21, אגב, זאת עונה כבר? בטח. של ארץ? אתם כבר עכשיו כאילו מסיימים את העונה ורצים. אין לי דוג על פגרות. כמו שיש חרבות ברזל, שאמרו, לא מצאו למלחמה, הם מחליפים את השם כנראה, המלחמה היא מלחמה, לא משנה איך תקראו לה, כאילו, אתם יודעים. אפרופו הבדיחה הזאת, שאני זוכר אני לא אשכח את הפן שבנאום של קצב, שהוא אמר, אתם שוחטים את דמי 6 חודשים, כולל לקטים ממח שמכם. זה כזה, זה העניין לקטים. יש לי שאלה קצת על, האם יצא לך להתקל במושאי סאטירה, שהיחס שלהם לדמות שעשיתם בתוכנית שלהם היה מעניין? אתה נתקלת בזה? תראה, אני בזמנו היה... כל מיני, תראו, אגב, אנחנו עושים נגיד את אביב גפן לא מעט פעמים. אביב הוא כזה חבר. אביב הוא חבר שלי, אז כאילו... הוא בא גם הוא גם בא לערוץ הקיבוץ. נכון, אז אביב הוא חבר. זה היה לפני המלחמה עם דילן. ממש רגע לפני המלחמה, כאילו אביב הוא תמיד סבבה, נגיד אחרי שעשינו את המערכון על אור הירח, על שנות הירח, על הסדרה שלו, שהיה מערכון לא מפרגן, אז הוא כתב לי רמה גבוהה. כאילו כזה, וזה היה לי נורא לא נעים, אבל באמת אביב יאמר לזכותו, הוא הכי ספורטיבי בעולם, ותוך רגע אתה... הוא גם משתתף המון בארץ. כן, כן, אתה גם מגיע, והוא סבבה איתך, אין לו בעיה. אני זוכר אותו עושה את רביב גבר בתקופת ההתנתקות, של אביב נהיה ימני. אגב, קצת מה שקורה לו עכשיו. כן, אבל בסדר, הוא במרכז גם, כי אני חושב, וזה... שוב, אני יודע שהאברי כמובן מתאהב את הזה, ואתה רואה... למרות שעכשיו הוא מפרגן לכם. כן. בחלונות של... אבל השאלה, האם זה בגלל שהוא חייב, או בתוך המשפחה, או שהוא לא... הבנתי אותך. לא ראיתי, ממש, לא, דווקא מצחיק, יש פעמים אנשים, אני באינסטינקט, תמיד נראה לי שבן אדם לא ירצה להיות בתוכנית, ואני טועה בזה. הם מתים על זה, הם רוצים. כן, ויצא לי איזה מישהו לא מזמן... בפוליטיקאים דווקא נהוג להגיד שהם נורא רוצים להיות. הם ברור. יש לנו פרק שלם על זה, הוא לא שמע. אבל יצא לי דווקא אנשים כאילו מעולם הבידור הזה, שזה מישהי... סוג של חברה, כתבת, ואמרתי לה, לפני שנתיים, אז אמרת, בונה, השבוע מנעתי בגופי את זה שעשו את הדמות שלך. אמרת לי, למה? למה עשית את זה? אנחנו רוצים לדעת מי זאת, נראה לי. לא, היא חמודה, היא בסדר, אין כאילו זה. כן. אנחנו מתקרבים לסיום 10 דקות בערך, אבל אני רוצה לדעת, נדבר טיפה על דברים אחרים שעשית, דיברנו על חלומות בהקיציס, אני סאקר של שחקן זר, באופן קשה, אפילו ראיתי פרק לא מזמן, את הפרק שאדיר ביציע, שבסוף הפרק הוא מכוון אותו שמאלה, ואז הוא בא לשבת את הידו. שאבא דופק לו. כן, עם הגרפיטי. נכון. זה פשוט מאסטרפיס בעיניי, זה לא קיבל מספיק... אתה לא מבין כמה זה משמח אותי, תראו,
זה מרגיש לי תמיד שחקן זר כמו שאומרים, the one that got away, תמיד יש כזה לסיריאל קירס כזה, אתה יודע, איש הצליחה לחמוק, אז כן, כי בשחקן זר היה את כל הדברים, כאילו כל דברים שאתה אוהב. קומדיה, אנגליה, כאילו זה באמת היה, אתם יודעים, ואני חושב אני כאילו, יש לי איזה יחס אמביוולנטי כלפי זה, אני חושב שזה כן, יש שם הרבה דברים יפים וטובים, ואני יודע שיש אנשים אני יודע שחוץ ממך יש עוד אנשים באמת שאוהבים את זה, גם באמת הרבה אוהדי ספורט מאוד אוהבים את זה. אני מצר על כך מאוד עד היום, שתקציב ההפקה, שההפקה לא הייתה מספיק טובה, אגב, לא בגלל שההפקה הספציפית הזאת לא הייתה מספיק טובה. אתה גילית את ברנדפורד לפני כולם. נכון, נכון, יותר מזה, אנחנו שכחנו, מוני, צילמנו במגרש שלהם הקודם, בליגה השלישית אז הם היו, ומוני, אז הם היו שלישית, מוני שכח מטריה, ומהרגע שהמטריה שם הביאה להם את המזל, הם התחילו לעלות ליגה. זה התזה שלנו, אנחנו אני ומוני תמיד מסתמסים, זה המטריה, אחרי כל ניצחון שלהם. אז כן, אני מאוד אוהב את זה, צריכות לזה אגב עונה שנייה, לא הצליח כל כך, אבל... אני מפה קורא. הלוואי. למי שצריך. אני מת על זה. מה זה? מת על האירוע הזה. אני מודה שלי לא יצא לראות, אבל אני... אז רגע, אני חייב לשאול אם כבר, מה היה אמור להיות בעונה השנייה? הוא היה צריך להיות בצ'לסי? בעונה השנייה, לא, בעונה השנייה, תראו זה קטע, אפרופו כמה זה רלוונטי זה, בעונה השנייה הוא אמור להיות, הייתה קונה אותו באנגליה, קבוצה שיש לה שייך, שיש לה... לא, הוא בסוף הרי בא ברוסיה, הייתה משהו. כן, אבל בעונה השנייה כאילו החזרנו אותו ללונדון, והיה אמור להיות שהבעלים של הקבוצה עם שייך של מדינה שנמצאת בסכסוך עם ישראל. וואו. זה היה כל כך אמור להיות רלוונטי, נגיד מין שייך קטרי כזה. הנה הזדמנות. ואז הוא, אתה יודע, יש כזה, והמוסד בא לחסל מישהו, והם עוזרים למוסד איכשהו. איזה סיפור. היה אמור להיות עונה היסטרית. יאללה, בוא נעשה. טוב, אנחנו נסיים פה. לא, יש לנו עוד 10 דקות. נכון? יש לנו זמן? 3 דקות זה מלא זמן. שאלה נוספת. אז אני רוצה לשאול שאלה נוספת לגבי זוהי סדום. וואלה. אתה היית אחד התסריטאים. נכון. מתי הגיע השלב שבו אתם מחליטים, מה שנקרא, לעלות ליגה? כל הזמן דיברו על זה, אפרופו, אנחנו כל השיחה בעצם היא שיחה על כדורגל, שאנחנו עושים. אז היה איזה שלב שבו כולם דיברו על זה שארץ הצליחה נורא בליגה הישראלית, נקרא לזה, שזה לעשות את התוכנית, שנורא הצליחה, ואז פתאום לעלות לרמה לליגה של הגדולים ולעשות סרט. ליגת האלופות. קודם כל זה דורש אומץ, לדעתי. כן, נכון. מתי בערך התחילו הדיבורים על סרט? וואו, זה רגע שאני לא זוכר אותו. הנה, הרסת לו את כל התזה. האובר הזה, לא, אני לא זוכר. את זה נסגור בפרק עם מולי. תראו, מאוד אהבנו כמובן, וראינו קומדיות, כל הזמן סרטים וזה. שההשפעה של לייף אובריין מאוד מורגשת. אני חייב להגיד שאני גם אפרופו הנציג, כאילו, עד היום, אני משתדל לראות סרט, כאילו קומדיות מפגרת ככל שתהיה, כדי שעדיין לראות את 2-3 בדיחות הטובות שבה. כן. אז כן, נורא ברור שנעשה את זה, הוא נכתב במשך איזה 2, הוא התקבל מבחינת, אגב, בגלל שהלכנו אז עם הקרן וזה, זה היום לפני להציל את שולי וזה, שבאמת הם כבר לא עובדים בכלל עם הקרן, אז אנחנו כן עבדנו עם הקרן, והיה מאוד קשה מולם. וואלה. מאוד קשה, עשו לנו חיים קשים, החזירו לנו את התסריט. כי הסרט, כאילו מבחינת הליברליות, כאילו... כן, אבל הם הרגישו שאנחנו דורכים להם על הרגליים, שאנחנו כאילו באים מצליחים מהטלוויזיה, נכנסים להם לנישה. מה, פוליטיקה קטנה. כן, למרות שאמרנו, חבר'ה, אנחנו ואתם זה לא, זאת אומרת, הקהל הזה וקהל של ולסים בשיר זה לא אותו קהל, כאילו זה בסדר. וגם אם כן, אז זה קהל משלים לזה, אבל כן, היה קשה עם הדבר הזה, ולצערי זה גם חוויה שלא נחזור עליה כל כך, כי הייתה חוויה כלכלית מאוד בעייתית. וואי. כן. לקשת, וזה הרפתקה מאוד. אבל בוא נגיד שאני חייב להגיד שאני מאוד, אני זוכר את היום הלכתי לזה בבחורה, ביום שזה יצא, ואני זוכר את הסרט, אני רואה את הסרט עד היום. גם אני. נהדר, והוא עומד במבחן הזמן. לגמרי. זה הפך להיות סרט יום עצמאות, זה מה שרציתם. כן, תראו, אני לא יודע מה עכשיו יהיה בימי עצמאות, או שיהיה רק ימי זיכרון כבר, נוותר על ימי עצמאות. למרות שאני טוען שאם אנחנו אומרים את זה איכשהו טוב, יהיה יום מאוד מורכב, אבל יום העצמאות הולך להיות... אני לא רואה איך אנחנו גומרים את זה טוב, אבל... אנחנו בזמן, ראו לציין שבזמן שדיברנו, היו מתחים לגוש דן. כן? אז אני לא יודע אם אנחנו גומרים... אני מתחיל לקבל הודעות של אתה בסדר. אני רואה הודעה של הגננת, של הילדה, אנחנו בממד הכל טוב. כן, אני כבר קיבלתי משני אנשים, אתה בסדר? מציאות חיינו. כנראה בסדר, אבישי. כן, כנראה. האמת שאנחנו ממש בסדר. אולי אנחנו בתוך החדר,
אולי בחוץ, אנחנו לא יודעים מה קורה. אבל בחוץ הבניינים נחרבים. חשבנו איך להתחיל את הפרק, ואיך אנחנו מסכמים שעה עם בן אדם הזה, וואו. כאילו, הקשיב לנו חלום אפילו בלי לדעת. א', תעשו עוד חלק, אני גם אשמח לבוא, אגב. מה זה עוד חלק? אנחנו... יש לנו עוד הרבה מה לפתוח ולא... אפילו לא אגורה, מה שאתם... לא הספיק לנו הזמן. תודה רבה, דוד ליפשיץ. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם שהאזנתם. אנחנו נתראה בפרק השמיני של דרך ארץ. תודה רבה מתן שקרו. תודה רבה אבישי. היה לנו לעונג. תודה רבה לאולפני דיינמיקס בכפר סבא, ששם אנחנו מקליטים. תודה רבה למישל שעזרה לנו. אנחנו מסיימים כאן, נתראה בפרק הבא. ותזכרו שיש לנו דרך ארץ נהדרת. ואל תשכחו, יש לנו דרך ארץ נהדרת. נכון, תודה רבה.